כתוב בפרקי אבות, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. ואני שאלתי, מה זה גיבור הכובש את יצרו? אני צריך להיות כתוב איזה הוא גיבור, המתגבר על יצרו, המנצח את יצרו, אני לא יודע מה, מה זה כובש? מה זה הלשון של לכבוש? לכבוש? אז אני אמרתי כך בסייעת הדשמיה, לפני שנים, אולי 30 שנה, אמרתי את החידוש הזה בסייעת הדשמיה. אמרתי לכבוש, פירושו של דבר רבותיי, מי שמתגבר על יצר הרע הוא עדיין לא גיבור. הוא גיבור זמני, בסדר, התגברת על יצר הרע, חזק וברוך. אבל מי אמר שמחר הוא לא יתגבר עליך? גיבור רבותיי בדרך כלל זה אחד שהוא בלתי מנוצח. למה אם יבוא היום מישהו וילך מכות עם מישהו ויוריד אותו לרצפה, הוא גיבור של היום, מחר יבוא אחד יותר חזק, יפיל אותו. אז הגיבור של אתמול הוא הגיבור של היום, ומחר יבוא אחד אחר ועוד זה יוריד לרצפה. אז עדיין הוא לא גיבור. גיבור אחד זה בלתי מנוצח רבותיי, כל מי שבא לפניו, הוא עושה לו על הארץ תישן וחיי צער תחיה. טאק! אין זוזה, אתה על הרצפה. אין אחד שיכול עליו. אתם יודעים מי זה הגיבור הבלתי מנוצח הזה רבותיי? הכובש את יצרו. אתם יודעים מה זה כובש? כובש. הכובש כבשים בשבת חייו משום מבשל. מה זה כובש? לקחתי מלפפון ירוק, מטבעו ומתוק, שמתי אותו בתוך חומץ, כבשתי אותו בתוך מלח. מה נהיה? הפכתי אותו ממתוק לחמוץ. שיניתי את הטבע שלו. עשיתי ממנו מישהו אחר. ואני שואל אתכם שאלה רבותיי, יש פה מישהו שיכול להפוך לי מלפפון חמוץ למלפפון ירוק חזרה? אל תנסו, אי אפשר. אי אפשר. הצדיקים רבותיי הגיעו למדרגה של כובש את יצרו. היצר הרע שלו כבר בעצמו נהיה יצר טוב. וליבי חלל בקרבי. אין יצר רע. הוא לקח אותו בעצמו וכבש אותו והפך אותו ליצר טוב. בבקס הוא משתמש לעבודת השם בצורה הנכונה והראויה. לתת לפעמים זרוק מרה בתלמידים, אך מכך מקל ואך להם על קודקודן, בשביל הילדים, כמו שאומר הרמב״ם, כעס הפנים ולא כעס הלב. מה אתה עושה? תוך הלב אין לו שום, לא, יש כמו כאלה, הוא התחיל משבור, כלום, לא. כעס הפנים, רק להראות בשביל להרתיע. זה טוב. גאווה, ויגבה ליבו בדרכי השם.